Megillatester, Perek Tet. O Vishnem, Asar, Chodesh, Vuchodesh Adar, Bishlosha, Asar, Yom, Bo, Asher Higi, Advar Amelech, Vedato, Lehe, Asot, Bayom, Asher, Siberu, Oyeve, Hayeudim, Lishlot, Bahem, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם נקהלו היהודים בעריהם בכל מדינות המלך אחשוורוש לשלוח יד במבקשי רעתם ואיש לא עמד בפניהם ואיש לא עמד לפניהם כי נפל פחדם על כל העמים וכל שרי המדינות והאחש דרפנים והפחות ועושה המלאכה אשר למלך מנסעים את היהודים כי נפל פחד מרדכי עליהם כי גדול מרדכי בבית המלך ושומעו הולך בכל המדינות כי האיש מרדכי הולך וגדול ויקו היהודים בכל אויביהם מכת חרב והרג ואבדן ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן הבירה, הרגו היהודים ואבד. 500 איש ואת פרשנדתה, ואת דלפון, ואת אספתה, ואת פורתה, ואת אדליה, ואת ארידתה, ואת פרמשתה, ואת אריסאי, ואת ארידאי, ואת ויזתה עשרת. בני המן, בן המדתה, צורר היהודים, הרגו ובביזה, לא שלחו את ידם ביום ההוא, במספר ההרוגים, בשושן הבירה לפני המלך, ויאמר המלך לאסתר המלכה, בשושן הבירה הרגו. היהודים ואבד 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מעשו ומה שאלתך וינתן לך ובבקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב ינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום ואת 10 בני המן ניטלו על העץ, ויאמר המלך להעשות כן, ותינתן דעת בשושן, ואת 10 בני המן תלו, ויקהלו היהודים אשר בשושן, גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ועמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב-14 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב-13 בו וב-14 בו ונוח ב-15 בו ועשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים בערי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר ואת יום 15 בו בכל שנה ושנה
קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו ומתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה האגגי צורר כל היהודים חשב על היהודים לאבדם והפיל פור הוא הגורל להומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מה חשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר וימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרעם ותכתוב אסתר המלכה ותביא חיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל שבע ועשרים ומאה מדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם דברי הצומות וזעקתם ומאמר אסתר קיים דברי הפורים האלה ונכתב בספר.